הוא מת מהתקף לב. רימונה, המדריכה מהמוסד, אמרה שהגעתי לכאן רזה יותר. אני לא יוצאת מהחדר רק לעבודה. אני קמה כל בוקר, מקפלת את הסדינים. גידי הביא לי מהבית את כל מה שביקשתי. את הטייפ של אבא ועוד כמה ציורים ותמונות. לא את כולם, כי אין הרבה מקום על הקירות. ואבא אמר שיפה שגם לתמונה יש חלל, ויש לי גם הרבה דיסקים. בערב, כשאני חוזרת מהעבודה, אני סוגרת את הדלת. אסור לנעול במפתח. ואז אני מקשיבה למוזיקה של אבא. אחר כך אני מחזירה אותה להתחלה, ואז אני רוקדת את כל הריקוד. במחשבות. אני נזהרת שלא ייכנסו. עכשיו, אין לי אפשרות לרקוד בגוף. אין לי כוח לרקוד. הגוף שלי מכביד עליי. אני לא מספרת לאף אחד. בעבודה אני כמעט ולא מדברת. למילים קשה לצאת. כאילו שיש לי גוש בגרון. הריקוד לא רוצה לרקד. פעם אבא ואני ראינו סרט על שני חברים. האחד היה מאוד חולה, אז הוא אמר לחבר שלו, אני עומד למות, אבל תדע שאני תמיד אהיה איתך. והחבר שלו שאל, איך אני אדע שאתה איתי? איזה סימן יהיה לי? והוא ענה, שהכובע שלך עוף מעל הראש, תדע שאני עשיתי את זה ושאני נמצא לידך. ואז הוא מת. ופעם, החבר היה עם חברה שלו בפארק. ופתאום עף לו הכובע, והוא כל כך התרגש, והחברה לא הבינה למה הוא מסתכל על הצדדים ולמה זולגות לו דמעות. אבא, אנחנו לא הספקנו להשאיר סימן, כי לא ידענו שהלב שלך יבגוד בך. אני מדברת בלחש, שרימונה, המדריכה, לא תשמע. אני משתדלת לא להיות תלויה, ולקחת נשימות עמוקות עמוקות. אני לא נותנת למחשבות שלי לשכוח את התנועות של הריקוד. לפעמים אני יושבת וחולמת שאני יפה, כמו דור, קל כמו איילה. מה הסימן שלנו, אבא? אני לא יודעת, אבל אני קצת פוחדת יותר. הלכתי עם רימונה, המדריכה מהמוסד לעיר, והלכתי כפופה יותר. וראיתי שם את האישה היפה שראיתי בטיילת, והיא הסתכלה עליי והתקרבה ולחשה. לאן נעלמת? פעם אני אספר לך משהו. ורימונה צעקה, לא להתעכב! להמשיך ללכת! אני קצת פוחדת בלילות, ומתביישת לבקש שישאירו את האור במסדרון. רימונה אומרת שיש לי שפה נהדרת. זה נכון? יש לך שפה נהדרת. טיילנו לשער, וכשהגענו, שאלתי את רימונה. רימונה, למה השער הזה נעול במפתח כל היום? ורימונה המדריכה אמרה, כי אסור לצאת מכאן. מה, כל החיים אנשים יישארו כאן? הרוב כן, אבל יש כמה שאולי יצאו מפה. איך? לאן הם ילכו? וואה, אני רואה שאתה מחפש שינויים. אני רואה שאתה מחפש הפתעות. אבל אין הפתעות בחיים. כולם חיים ככה. גם אלה שבחוץ, גם אני. אלה החיים. מה, וזהו? לא מחכים לכלום? את רוצה לצאת מהמוסד? אני לא יודעת, אני יוצאת פוחדת. אבל אני יכולה? אם נראה שאת יכולה לחיות לבד, לעבוד, להיות עצמאית, אז אולי. היו כבר שיצאו מפה. רגע, אבל איך תדעו שאני יכול? איך תדעו שאני עצמאית? כשזה יקרה, גם את תדעי. ומחכה לי ורוצה בי
לכל הילדים הנהדרים האלה שעשו עבודה מדהימה. אני מאוד מתרגשת ומאוד שמחה ממה שקרה. יש לנו התרגשות נוספת קטנה, אנחנו כל שנה מברכים ונותנים תעודה סמלית של בוגר בוסתן לילדים שמסיימים י"ב ועוברים הלאה, בתקווה שהם יחזרו אלינו, וזה קורה כל הזמן, חוזרים. והיום יש לנו את רועי,